בזמן שבקבינט נדחים שוב ושוב הדיונים על היום שאחרי, יש קבוצה אחת בישראל שיודעת היטב לאן נושבת הרוח. המשיחיים. לאור התבטאויות חוזרות ונשנות על יישוב עזה, על גוש קטיף 2, הזמנו אלינו לאולפן היום את עורך הדין יאיר נאוראי, מחבר הספר המהפכה השלישית. היי, שלום לך. כמובן, אנחנו רואים מהרגע, ממש משביעי באוקטובר, אני חושבת, בלילה, אני כבר ראיתי באותו הלילה, בעמוד של ארנון סגל בפייסבוק, את הפריסה של ההזדמנויות. לא בכלל היינו במצב של עוד להכיל את גודל האסון והטרגדיה, והיו אנשים, לא רק ארנון סגל, גם רבים אחרים, שיצאו מהשבת הזאת באותה מוצאי שבת, עם מטרה, חדורי מטרה, ומיידית, עם מפות, עם תוכניות. אתה מכיר כמובן את התופעה. כן, האמת היא שמה שאצלנו נתפס כאסון נוראי, אצלם נתפס כמידת הדין, כעונש על כך שאנחנו החזרנו את עזה, אבל לא רק על זה שהחזרנו את עזה, אלא שהאל החליט להתערב ולהעלות את כולנו, את כל מדינת ישראל, על פסי הגאולה בשני היבטים. ההיבט הראשון זה ההיבט האמוני. הם מדברים הרבה על הסיפור של כיכר דיזנגוף ביום כיפור, שלא הסכימו לאפשר תפילה בהפרדה, והם אומרים שהמלחמה הזאת היא גרמה לעם ישראל לחזור בתשובה. הם מדברים על זה הרבה שבצבא פתאום שמו של האל עולה, ויש בזה משהו, כי בשעת מלחמה אנשים מתקרבים לאלוהים, זה השלב הראשון, והצד השני זה כמובן זה ארץ ישראל השלמה. העובדה שהייתה מלחמה, למעשה, גם את הזרוע השנייה, עם ישראל חוזר לעזה. כן, בוא נראה איזשהו קטע קצר בווידאו, מדבריו של הרב ברוך סליי, סליי. אני חושבת, זה שהקים את מדרשת אוריה, גם סגן אלוף בצבא. בוא נראה קטע ממה שהוא אומר. איכם ניסים אתם? או בלשוננו, הכיבוש משחית. מה התשובה שלנו? לא, אנחנו כובשים. אנחנו לא כובשים, לא ליסטים. כל הארץ של מי? או ברצונו, זה לא אנחנו. זה לא האחיזה שלנו. הוא האחיז אותה לנו, ואין לנו שום, מה? בחירה בכך. רוצים לראות דוגמה? למשל, אנחנו לקחנו את ארץ ישראל ביד, ונתנו אותה לעזתים. מה קורה? בום, חזרה אלינו, בכוח. היא אוחזת אותנו, ככה. חשבנו שנברח ממנה, חשבנו שנבגוד בה. אתה חשבת שאתה אוחז, ואם אתה אוחז אני גם יכול להרפות? בעברית קוראים לזה להתנתק? אתה לא יכול להתנתק. טוב, קודם כל, אם מדהים, אם נשק לצידו, מטיף את הדברים האלו, זה בכלל מותר? תראי, מה שהאיש הזה אומר בעצם, אגב, בהמשך דבריו, הוא אומר, וזה בא מתוך מוות נורא, אני רק משלים את התמונה. האיש הזה יוצר מציאות, תכף נתייחס למדים, אבל צריך להתייחס לתוכן של דבריו. הוא למעשה אומר, בגדנו בעזה. בגדנו, הרי זה עזה, זה שטח, אבל זה קדושה, כלומר, בגדנו באל. ומי זה בגדנו? מי זה בגדנו? אז הוא אומר בגדנו, אבל הוא לא מצביע. אבל הוא אומר לך עוד דבר, וזה החלק היותר משמעותי במה שהוא אומר לך. הוא אומר לך שיש שכר ועונש. עכשיו, זה לא דבר רגיל שאנשים אומרים. הוא כאילו יודע מה התוכנית האלוהית, והוא אומר לך, אתה עוזב את עזה? האל ייתן לך עונש? אתה תשלם מחיר דמים נורא? ואתה תחזור לעזה. שכר ועונש. עכשיו, כשאני מסתכל על התמונה הזאת, אז השאלה הראשונה שצריכה להישאל, ופה אני חוזר למדים ולסגן אלוף, מחר בבוקר, כשיגידו צריך לעזוב את עזה, מה יעשה אותו חייל? האם הוא ישתף פעולה עם הבגידה? את יודעת מה? אפילו לא נקרא לזה בגידה. האם אין בזה בגידה? אבל זה, שוב, זה גם, זה יותר חמור, כי זה לא בגידה. בעצם אתה אומר, תורת השכר והעונש היא חלק בסיסי, נכון, בחלק מאותה מטפות דתיות, ולמעשה אתה אומר, חייל דתי שירגיש, או חייל אחר מאמין, שמרגיש שהוא עוזב את עזה, למרות פקודה צבאית, ירגיש שזה איזושהי פעולה שאחר כך צריך לבוא שכר ועונש בגינה? זה כך, בדרך כלל נהוג במקומותינו, וגם
אצל חופשי הכיפות, שאתה יודע, גם אם אתה יודע שעברת עבירה, אתה לא יודע מה העונש עליה, ואתה לא יודע מתי יבוא העונש עליה, זה חישובים שאתה לא נכנס אליהם, זה חישובי האל, אתה לא יודע. יש לאדם מצוות, יש לאדם עבירות, הוא כאן נותן לך שכר ועונש, ובעצם הוא אומר, אם מישהו מסכים לדבריו, שאותו חייל, אותו אזרח שיצביע, אותו פוליטיקאי שיצביע בעד היציאה מעזה, הוא למעשה גוזר בעצם הבחירה שלו על כך שבעתיד מישהו ישלם בדמו על הסיפור הזה. כי זה שכר ועונש, אתה לא יכול לבגוד בעזה, גם בגידה, אבל זה לא רק בגידה. אבל אני תרשה לי לשאול אותך, בתהליך שמתרחש אל מול עינינו כרגע, יש לא מעט כוחות שיוצאים מעזה, אנחנו רואים את זה יום יום גם בהודעות של דובר צהל, ויש בהם הרבה מאוד חיילים דתיים, אנחנו לא ראינו עד עכשיו איזשהו, אני מדברת על חיילים בשטח, לא ראינו תופעות מהסוג הזה, כן ראינו את התופעה ההפוכה שאזרחים ואנשים במדים שהם באותו רגע הוא נמצא באיזשהו פורום, לא בתוך הזה מנסים לשכנע ולהשתלט על התודעה שכדאי להישאר, אבל הם לא מצליחים. זה שני דברים שונים. העובדה שאנשים נמצאים במקום ועוזבים וחוזרים אליו היא לא קשורה לענייננו, לדיון שלנו. הדיון יהיה האם יהיה הוראת פינוי מעזה. שם יתחיל השאלה. לא אם עכשיו חיילים הולכים הביתה וחוזרים, או שלא חוזרים לשם, אבל זה נשאר בשליטתנו. השאלה תהיה מה יהיה אם אנחנו חוזרים בעצם לתקופת ההתנתקות, כי אנחנו שמה, וזה סוג חדש של התנתקות. כן. וכבר אתה מתחיל לדבר בשפה של התנתקות. אתה בוגד בעזה. אני רק אומר שהאיש הזה מכניס לכאן אלמנט חדש, זה לא רק שאתה בוגד בדבר האל, אתה גם, הוא אומר לך שבמעשה שאתה עושה, אתה בעצמך גוזר בכך שבסופו של דבר, okay. עם ישראל ישלם בדמו. עקבת אחרי כל הכנסים וההפקות, ואני הייתי אומרת גם, זה מלווה באיזה שלטי פרסום, או יחצנות, אורזים את זה, מדבקות, עם סיסמאות, עם משרדים שמקדמים, לוקחים משרד יחסי ציבור, זאת אורזים את זה כמו בצורה המודרנית, באיזה שהם מסרים תואמים, ומנסים לעשות מהלך של לשכנע את הציבור הישראלי בחשיבות של יישוב מחדש של חבל עזה. כן, אז זה החלק היפה. אני צריך לומר שבזה הם מאוד מאוד טובים. הם מצליחים למכור את הרעיונות הדתיים, המשיחים. מי זה הם, כשאתה אומר הם קודם כל? קבוצת המשיחים, חסידות הרב קוק אני קורא להם, אותה תפיסת עולם שמאמינה שאנחנו כאן כדי להגשים את חזון הנביאים ולהקים כאן מדינת עליונות יהודית שהתורה חוקתה שתשתרע על כל שטחי הארץ, ספציפית סמוטריץ' את מעוז בתוך המניפה הזאת, מפלגת הציונות הדתית, למרות שהם לא ציונות דתית, חסידות הרב קוק, זה המסגרת. היופי של האנשים האלה, היופי אני אומר בגרשיים, אבל האופן שבו הם פועלים היא שהם מסווים את המניעים המשיחיים במעטפת חילונית. ולכן אנחנו נשמע מעכשיו ועד שנסו לחזור לשם, שחשוב לחזור לעזה, כי אתה צריך שם מבחינה ביטחונית את יישובים, ואתה צריך את הצבא. זה מה שאנחנו נשמע. אבל האמת היא שמה שאמר האיש הזה כאן, זאת האמת. זה המניע. זאת אומרת, נותנים נימוק ביטחוני. מה הנימוק הביטחוני היום להישארות בעזה? איזה נימוק ביטחוני יש? המלאק. מאיפה בא ביטוי המלאק? אבל כל... זה לא נימוק ביטחוני, זה נימוק מקראי. אבל מה קרה עם המלאק? הרי אחת המלחמות הגדולות שלהם הייתה בזה שאנחנו, מדינת ישראל הליברלית, ניסתה שלא לכבוש, שוב, אפשר להתווכח על זה, אבל היא נתנה זכויות לתושבים הפלסטינים, כולל על האדמות שלהם. הם תמיד טענו שאין להם זכויות. עכשיו המלחמה הצליחו גם בזה שהם הפכו את כל העזתים לעמלק. כלומר, כל אחד מהם הוא איש חמאס, כל אחד מהם הוא נאצי, כל אחד מהם הוא זאת, זה המעמד שלהם. עכשיו אתה לא יכול לעזוב שם, כי אם אתה תעזוב שם, זה לא שאתה עוזב את ארגון החמאס, זה לא שאתה עוזב את הראשי החמאס, כל אחד מהם הוא חמאס, אתה חייב להישאר שם. ככה זה עובד. אוקיי. תודה רבה, מרתק. לסיום, נזכיר לכם להוריד את האפליקציה שלנו, דמוקרט TV. תודה רבה לצופות ולצופים, ותודה מיוחדת לשותפים ולשותפות שלנו, כי הערוץ הזה קיים רק בזכותכם ובזכותכן. תהיו לנו ימים טובים ושקטים, בתקווה שהחטופים והחטופות יחזרו הביתה במהרה.